צבע אדום. עד למקלט נשאר לי אולי 5 מטר. ואני לא ידעתי מה לעשות, כי לא יכולה לברוח, ולא יכולתי לרוץ, כי בן אדם או בכיסא גלגלים, או יש לו בעיה ברגל שהוא צולע, הוא לא יכול לרוץ מהר כשיש צבע אדום. ב-2006 נפגעתי מקסאם, איבדתי תחושה בחצי הגוף התחתון. עפתי באוויר מהפגיעת עדף, ופתאום אחרי פגיעת קסאם ואני מרותק לכיסא, פתאום, אפשר להגיד את זה ככה, חרב עליי העולם. היה לי קשה לקום ולקבל את המציאות. JNF UK is working with Ezra Lamarpair to open a new facility twinned with the existing centre in Bnei Barak. Based in Sderot, this centre will serve the entire Negev region. צריך לתחזק את הגוף. כל התרופות נגד כאבים שאני מקבל. הכאבים לא עזבו אותי מאז התאונה. משחרר את העצמות, משחרר לי את הגוף. אני ישן באותו לילה כמו תינוק. תראה, לא כואב לי. אני פה, לא כואב לי. מבחינה פיזית אני מרגיש טוב, רק אין רגליים. פעם האחרונה שאני קיבלתי את הגידרותרפיה זה היה לפני 12 שנה באוקראינה, לפני שעליתי לארץ. זה כל טיפול, זה עולה חצי שעה 180 שקל. אין לי את האפשרות, מצבי הכלכלי לא מאפשר. Patients will be offered different physical and psychological therapies, including hydrotherapy, occupational therapy, and counselling services, all under one roof, and most importantly, all free of charge. This will have a tremendous impact on the people of the South, and our aim is to truly change lives. פעם הראשונה שאני רואה אותם כשהם יושבים על כיסא גלגלים, ואחרי תקופה מסוימת של מטופלים, אנחנו מצליחים להביא אותם להליכה. בן אדם שהגיע אחרי ש3 שנים לא הצליח לדרוך, לא הצליח להגיע למצב עמידה, ואחרי מספר טיפולים, פשוט חזר ללכת, חזר לתפקד. לבוא לקבל שעה של טיפול חינם, כן? לאותו נכה שהוא יודע שלפני כן הוא לא יכול לקבל את זה, זה זכייה בטוטו.